רבקה, שים את המשקפיים. יופי. אתה, נשים לך את זה של פמפרס. זה רק עם פיפי, זה של הבת שלי, זה שטויות. רגע, ולך. נשים את זה, גברת פלקישוע, היא אוכבת יום שנתי. אוקיי? שים את המשקפיים מול עוורה. יופי. אבי! תציעי את זה, צילמת אותו עם הטיטול הזה אינטליגנטי? יופי, תציעי את זה משקיע שלך. שים את זה, זה סטרץ', חכה. הנה, עמתה, הופה, על ההופה, היי. רגע, יודע מה? עזוב את זה, אתה ילד בוגר, נשים לך דברים של אנשים בוגרים. מה זה שטויות האלה? מה אתה? הנה, יופי. חברים, חשוב לי עכשיו, תיקח קצת ימינה נשמה. קחי קצת ימינה. ריכוז. קחי קצת ימינה. חברים, זה קטע יפה. אני רוצה להראות לכם מה זה אנרגיות של ידיים. לא להזיז עיניים משלושת האנשים היקרים האלה. צריך אני גם רוצה את העיניים, תמיד את זה. תעצמו עיניים שלושתכם בבקשה. קטע יפה, לעצום עיניים. שימו את הקטע במקום. מי שנגעתי בו, שירים את היד. שמתם למכר פה דברים ביד. תחי עיניים, איפה נגעתי בה? בכתף, איפה בך? נראית בוס. תעצמו עיניים, זה עבד. שימו לב, אתה מדליק לאללה. לעצום עיניים, לא לרווחה, לגמרי לעצום. ריכוז, שימו לב. מי שנגעתי בו, שירים את היד. תחי עיניים, איפה נגעתי בך? איפה דרך? בראש, זה עבד חברים. זה עוד כלום, חכו, תראו כתף. ריכוז. מי שנגעתי בו, שירים את היד. תוריד את היד. תחי עיניים, איפה נגעתי בך? איפה בך? בך נגעתי בך, לא נגעתי. סליחה, תתחנני לא יגע בך, אני סגור אצל ההומו. אבל יופי. חבר'ה, נגעתי בה? לא נגעתי בה. היא מתה שאני אגע בה, אין לי זמן, אני סגור אצלו כל הערב. רגע, את לא מאמינה? יש לי רעיון, תקשיבי שקרה, תקשיבי. נראה לי זה היום בכלל אלונקה תקשיבי שקרה, אם את לא, יש לי רעיון יותר טוב, אתם תפתחו עיניים, תסתכלו עליה, תראו קטע יפה, תסתכלו מי שלא רואה אותה שיראה אותה, תקשיבי, את לא מאמינה שלא נגעתי בך, יש לי רעיון, תעצמי עיניים, אם את מרגישה שאני נוגע לך בגוף, תתפסי לי את היד באותו רגע במהירות, בסדר? תסתכלו עליה, תעצמי עיניים. אבי לא נסתכל. תסתכלו עליה, תסתכלו עליה. לא, פגישה נגע, תפסי לי את היד. איזה פחד, אתה מוצא לי את היד מהמקום, הייתי בטראומה. זה לי ככה. לא שלא נגעתי בך? זה עבד חברים יותר ממה שציפיתי. אבל עכשיו, עכשיו מתחילה התעללות הרצינית יותר, עכשיו. בצולה בטיקר. עכשיו מתחילה התעללות. אחי, אתה תרגיש את זה על הבשר שלך, אני אקח אותך ואת אשתך ואני אקח ואתה תרגיש את הרגיעות, אל תדע, תעבור לפה, בדוק אחי, תזכור שאתה רוצה להרגיש, תעבור לפה, אתה יודע מה? לא, תשאר פה. חברים, שימו לב לקטע הבא, אני מספר לכם, אני אשב פה, אני מספר לכם סיפור, אתם עושים הפוך ממה שאני עושה, דוגמה, אני יושב, אתם עומדים, זה קטע גדול, צלמו את זה בווידאו עדיף, אני יושב, אתם עומדים, זה דוגמה, גם בדוגמה הולך לשקומו, אני עומד, אתם יושבים, אני שם כובע, אתם מורידים את הכובע, תוריד את זה סטרץ'. אני מוריד את הכובע, אתם שמים כובע. הפוך ממה שאני עושה. אני יושב, אתם עומדים. אני עומד, אתם יושבים. אני שם כובע, אתם מורידים את הכובע, אני מוריד את הכובע, אתם שמים כובע. מתחילים בבקשה. יום אחד, הייתה כיפה אדומה, ללכת לבקר את סבתא. אמרה כיפה אדומה לאמא, איפה סבתא גרה? אתה לא מרגיש כלום מגיסם? אתה לא מרגיש כלום? אתה לא מרגיש כלום? ואז אמרה כיפה אדומה לאמא, איפה את הולכת? מה קפצת? הוא מתרומם, או כל העולם מתרוממים. מה קפצת? לא בטוח מה הוא לקרוא. תעבור לפנים שפה, הנה, יש שפה. טוב לך שמה? העיקר שאת בסדר? הכל שטויות, תגיד אני... יוסי בחשת. לא, עוד לא בטוח, חבר'ה. את מרגישה טוב? תגידי אני רגועה ושלווה.
לא, לא. אמרת שאת רגועה, גברת. מה זה? מה קרה? תכיני לה. בגלל זה, עמתה. מה קפת? הרבה זמן לא קיבלת, בואי קבלי עוד אחד, בואי. היא נהנית, ראיתם לי כמה. לא יעשה סתכלום, לא משחק את הכל היום. שבי. את רגועה? שימי יד שמאל על האף. הנה, אין לה כלום, לא? גברת, מלחיצה שקט, מה את צועקת? באמת? העיקר שאתה בסדר? מה יש לכם? תכין לך. די, אני משווה. מה קרה לך? אתה העיקר בסדר? אני אמשיך את הסיפורים, אם הוא בסדר אני לא אגלול. שימי את הקרומה, למה לך קרומה? לא, סגלי גדר. אני יודע, יש לי... ואז היא אמרה, אני הולכת. הלכה, ושמה קרובה. אמרה, אני הולכת לבקר אותה. ועמדה. גם שאני אגלה לכם לא עוזר. רק בצעקות בבית הזה. ואז היא אמרה, אני הולכת לבקר אותה. אבל איפה את הולכת? היא בבטח מהסיפור כאילו זאת שזבה. זה אגדה, זה לא סיפור אמיתי. תשבו, אני עומד. גם כשאני מגלה לא עוזר. ואז אמרה, אני הולכת לבקר את סבתא. איפה את הולכת? אמרה, אני הולכת. תמשי הלכה, רק את הזה. אמרה לך, אתה עוקב אחריי. העיקר שהוא בסדר, לא קטין. העיקר אתה בסדר? ואז אמרה, כיפה אדומה לי, איפה אתה הולכת? מה אתה רוצה? לא, עשה לך כיף. אתה יודע מה לא צעק, אתה תמיד בקרובה. שלום, לא צעק, אתה מפריע? מתחצף? גם אתה לא צעק, שלום, אתם מתחצפים, צועקים באמצע המשחק? לכת תשבי. וואלה יופי, רק גברת בואי. הרי מה זה, מפריעים לי וזה, שבי לידי, תני לי ביטחון. מה פתאום, את ראית שעשתי בשביל זה? הנה. אולי זה מהמכנסיים, תוריד. שבו. בסדר, שימי את הכובע. אבי, איך הוא עושה את זה? שימי כובע. הנה. את מרגישה משהו? לא. את מרגישה משהו? לא. יפה. אין זה, אין כלום. חברים, שימו לב לכם יושבות רגוע. תגידו, אנחנו. תגידו, אנחנו. בחורות רגועות. איך קוראים לך? איך? יש לך שימי את מכשיר, הכובע, יש שימי את לך הכובע. מכשיר בתוך כובע. נכון, הנה, קחי אותו. רגע, תגידי, אני מירב המקסימה. רגע, לא. לא קורא לי די. כיסא שלו? אבל היא לא צועקת. היא תדבר אחר כך. העיקר שאתה בסדר? חשוב לי שהבן אדם שרקוע הולך לספה הוא עשה בשכל. רכות, ספה, אין פה כלום. צפנו עליו, לא קטין, צלמו אותו, לא סתם אני אומר. אני רוצה שהבן אדם יישב רכוע, אז אני יכול להגיד לו שאתה טוב לך שמה? ואז אמרה אני הולכת. איפה את הולכת? לבקר אותם, רק כיפה אדומה לי סבתא, איפה את הולכת? עד הביתה נרדוף אחריי ככה, באמצע הלילה מאחר. איפה אני? הנה אני, באמצע הלילה אני אבוא לך ככה. מה כולל? איפה אני? הנה אני, קום. באמצע הלילה אני אכנס עליך ככה, באמצע המיטה. וואלה יופי. מה תגיד זה לא עושה לך כיף? כל העומר מקבלים בכל העם, אתה עושה בעמידה? בוא אתן לך גם בעמידה. איזה חמוד הוא. לא יודע, מי רוצה לבוא לפה? אני מחליף אותו, הוא מפריע. חיליק. טוב, לא בא לי לשבת. בואי גברת, בואי. אתה יאללה בוא. הנה, מפריע. לא יודע, אני משחק אנשים פה בחייכם, אני מתפלא עליכם. אין לשבת. אוקיי. יופי, תראו מעלים מזרוק. הנה עיראקי בא אליי. תגיד, לא, אני מפחדת. איך אתה? שב רגוע. בוא, שב בכיף שלך. לא, תשב רגוע, לא, זה לא, תשב אחורה, אתה רגוע. כנס בקוסים, שב כמוני, תעשה מה שאני עושה. שב ככה, זקוף, לך אחורה. שב זקוף. יפה. תגיד, אני שלג רגוע, אני עיראקי بدال مزبي. تגיד, אני المسحدين هذا هو יפה, אתה רוצה עוד אחד טוב, אני אתן לך אחד חזק, תגידי מה אתה תכנן, ההומו יישב הפוך, אתה רוצה לשבת הפוך על הכיסאות? באמת, יש לו 4 אופציות. הוא רוצה להחליף אותם.
הנה, טטיאנה לא קיבלה הרבה זמן, בואי. יאללה. סליחה, יאנה, את רוצה שנקרא לטטיאנה? בואי, סליחה, בואי נדבר את החמודה הזאת. שבי לידי, את גברת גזעית, בואי, שנראה את היופי שלך, הטבעי, בואי. תשבי אחורה, את רוצה בנות? שבי יפה. נו, זה כיף. לכי אחורה, לך אחורנית, עוד אחורה. לא, זה כיף. יופי. את רואה? מרגישה משהו? לא, את לא מרגישה כלום, באמת?